ציפורים בורחות מכל והדובים לישון שוכבים עד תום עונה הם עושים מה שנחוץ על חייהם לשמור אם אסמוך רק על חושי את החידה אבטור לאן שוב אלך מכאן קולות מהדהדים באוזניי מזמן איזה מהם יהיה הכי מובן לי יענה לאן אפנה מכאן למדתי וגם להיפרד קשה לראות את סוף השביל ומתפתל לאן יוביל תלוי אך ורק בי בליבי אין עוד מקום לעוד ריגושים אבל אולי עכשיו עליי